מי עוד לא שאל? או, ההוא, בסוף. למה חיים? למה חיים? שאלות כאלו ש... חיים כדי לממש כל הרצונות שבאים לאדם, והרצונות האלה מביאים את האדם ליישום מלא שלו, זה למימוש המלא שלו. שאף רצון לא יישאר ריק. שכל הזמן להשתוקק, לבחור בין כל הרצונות, הרצונות הגבוהים ביותר, הטובים ביותר, ואותם לממש. אז מגיעים למטרה הנכונה. או אפשר להגיד אחרת, חיים כדי להיות כמו הבורא. נו. איך בן אדם מתחיל ללמוד קבלה? הוא בדרך כלל, אם הוא רוצה, אז הוא מתחיל. עכשיו, שהוא רוצה, אז הוא כבר, הוא נכנס לאינטרנט. ראית המטר שלנו, לילדים לפחות, כן? כולם מכירים? כן. יופי, אז יש אתר לילדים. יש גם אתרים לגדולים. כמה שאתם תתקדמו יותר, אז יהיו לכם שיעורים בזה יותר, ונעשה כל מיני עוד אירועים, ולאט לאט אתם תיכנסו ללמוד. יש כאן כאלו כבר שנכנסו ללמוד יחד עם ההורים בפנים. את. או. שאלה שלך גם כן. אם הבורא ברא אותנו, מי ברא את הבורא? ומי ברא את הבורא שברא אותנו? ועוד ועוד ועוד. זה תמיד יישאר ככה. ומי ברא הוא והוא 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 והוא. אז אני יכול להגיד רק דבר אחד. השאלה הזאת מי ברא את מי, היא נובעת מתוך זה שאנחנו נמצאים בכזה הרגשה שצריך מישהו שמוליד מישהו, מישהו שמוליד מישהו, ולא מבינים שמשהו קיים וזהו כל הזמן קיים. אין לנו כזאת דוגמה שבעולם הזה, כי בורא הוא למעלה מעולם הזה, הוא תמיד קיים, ולכן אין שם שאלה מי ברא אותו. תמיד. כן. מי גילה ראשון את העולם העליון? האדם. היה כזה אדם שהיה חי. אתה יודע איזה שנה היום? עוד מעט אנחנו מתקרבים לשנת. 2008 זה... אה? כן. ולפי היהודים? תפשין סמך? חט. יופי. כמה זה? מבריאת העולם? 7,768. אז לפני 5,768 שנה היה חי כזה אדם שקראו לו אדם, והוא הראשון שגילה את הבורא. ואחריו השני היה אברהם, ואחר כך משה ועוד היתר האנשים הגדולים. כן, בבקשה. כן. יש שאלה, מה אומר הסמל של העץ? למה דווקא בחרו בסמל הזה? העץ שלנו, למה בחרנו בסמל הזה? שאדם הוא נקרא עץ השדה, כך כתוב בתורה. אדם הוא עץ השדה. שדה נקרא שזה דומם, שממה, ששום דבר לא, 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 לא יוצא בו. אבל אם יש בתוך האדם הגרעין, שזה רוצה, מישהו שרוצה לגדול מתוך האדמה, מתוך הדומם, מתוך העולם הזה, לעולם הרוחני, אז הוא גודל, וזה נקרא או עץ בעולם שלנו, או האדם שרוצה לגדול כאיש רוחני. לכן, אדם הוא נקרא עץ השדה, או עץ זה מסמל את האדם שרוצה לגדול מהשדה, מהעולם הזה, מי שרוצה לגדול למעלה מהעולם הזה, להיות יותר גדול, הוא נקרא כעץ השדה. לכן בחרנו את הסמל הזה, שזה מסמל את המטרה שלנו. כן. יש שאלה,
את המלאכים שיהיו עוזרים שלו אם הוא יודע הכל? למה הבורא צריך את המלאכים? כן, אם הוא יודע הכל ויש לו כוח לעשות את הכל לבד. באמת, למה הוא זקוק לזה? כאילו שמה, אין לו כוחות? אלה, אם הוא רוצה לעשות משהו בעולם שלנו, אז הוא נמצא גבוה, ואנחנו כאן למטה. אז הוא שולח לנו ממרומים, איפה שהוא נמצא, לעולם שלנו, איזה כוח שנקרא מלאך. וכוח הזה מבצע כאן רצון השם. אבל למה הוא לא יכול לרדת לבד? לא מתאים לו, הוא גבוה.